אשרינו מה טוב חלקנו שיש לנו את רבנו הקדוש, רבי נחמן מברסלב. הרבה מחפשים פתרונות פרטיים לבן אדם, פתרונות כלליים, גאולה פרטית, גאולה כללית. אני כבר לא מדבר על הקטע של פוליטיקאים שחושבים אולי נעשה כך, אולי נעשה כך, אולי נלחם כך, אולי נעשה כך, אולי היינו צריכים לעשות כך, אולי צריכים לעשות אחרת. נעזוב את זה כרגע. אני רוצה בכל מקרה שהדיבורים יהיו רלוונטיים לכל זמן. הפתרון הגדול, לפי מה שהבנו, במיוחד, מרבי ישראל דוד עשר, אבל מי שבאמת הולך לספרים של רבי נתן, ליקוטי הלכות, ומה שהשאיר רבנו בעולם, הוא מבין, זה ברור כשמש. העתיד של עם ישראל יהיה קשור עם רבי נחמן מברסלב, הדק היטב. סבא אמר שכל הגאולה תלויה ברבנו רבי נחמן מברסלב. ואם עם ישראל יזכו, וזה יקרה, להתקרב כולם לרבנו, נחמן מברסלב, תהיה הגאולה תכף. הוא אמר גם שזה כבר יכול היה להיות מזמן. ולכאורה בן אדם יכול להתעצבן. כי יוצא מכל זה, ולא רחבנו על זה הרבה את הדיבור, שכבר היינו יכולים להיגאל מזמן. גם סבא אומר את זה. צריכים לדעת שהגאולה כבר הייתה יכולה להיות מזמן. ואם לעצבן גם אתכם, אז אנחנו סתם ולחינם, למרות שהכל בהשגחה, צריכים לדעת, אבל בשביל לעצבן, כן? אנחנו לחינם ממשיכים להישאר בגלות. זה סתם. היינו יכולים כבר לגמור עם זה מזמן. לא היינו צריכים בכלל לא את הפוליטיקאים יותר, לא לשמוע יותר מהרעיונות שלהם. לא היה צריך יותר את כל הדברים האלה. לא היה צריך להיות את כל המלחמות הנוראיות האלה עוד, ולא שום דבר מכל זה. מזמן. על ידי שעם ישראל היה מתקרב כבר מזמן לרבי נחמן מברסלב. עכשיו זה לא אומר שעכשיו צריכים דווקא עכשיו להיות ככה, לראות ככה, זה לא העניין עכשיו. זה לקבל את הדעת שלו, ללמוד את ספריו, לקיים את עצותיו, והכל היה מתקדם בכיוונים הנכונים. עכשיו ברוך השם, לאט לאט, עם ישראל מתקרב עוד קצת ועוד קצת לרבנו ועוד קצת. וזה מזכיר שלפני כך וכך שנים, נאמר מאה ומשהו שנה, שהיו רודפים אז מאוד את חסידי ברסלב, כי הייתה מחלוקת עצומה מחמת שהיה לשון הרע עצום, כי כנגד האור הגדול שירד לעולם, שזה רבי נחמן מברסלב, ירד גם חושך גדול, זה המחלוקת שעשו עליו לחינם, עשה עליו לחינם, איזה חולק אחד שהיה מפורסם באותו דור, וזה עשה חושך כבד, שמנע מהרבה יהודים ומעם ישראל לשמוע על רבי נחמן כמו שצריך. עכשיו, אחרי הרבה שנים, סוף סוף, מתפזר העננים, מתפזרים סוף סוף, ועם ישראל נחשפים לתורות של רבנו. אבל זה אחרי שנגרם הרבה נזק ועיכוב גדול על הגאולה, אבל בסדר, אין שום מישהו בעולם כלל כמו שרבנו הקדוש אמר, והגאולה בוא תבוא בעזרת השם. אנחנו מחכים לה, כולנו. ידוע שרבנו הקדוש בשנה האחרונה לחייו, בראש השנה האחרון, שזה היה שבועיים בערך, קצת יותר משבועיים, לפני שהוא הסתלק מן העולם, הוא אמר תורה בראש השנה, הוא אמר אז גם לאנשים שהיו שם סביבו, כן, הוא אמר אז תורה ח' שכתובה בליקוטי מוהר"ן חלק ב', הוא אמר לאנשים שהיו שם, מה שאתם רואים עכשיו, שבאים אליי אנשים, אז היו בערך 600 אנשים, זה חוכה ויתלולה, זה צחוק, עוד יבואו אליי מכל העולם. עכשיו רבנו אמר את זה אז, גם הוא אמר להם שהשוטרים יכוונו את התנועה, השוטרים הגויים, ולומר את זה אז, זה ממש נשמע, איך אומרים, בימינו, הזיה. הזוי לחלוטין לומר כזה דבר, איך יבואו מכל העולם? מי שמע על רבנו בכלל? בכלל, אלה שבסביבה לא שמעו עליו, ואלה ששמעו עליו עוד שמעו עם כל מיני לשונות רעים על חסידי ברסלב. אז איך מכל העולם יבואו ועוד עד לאוקראינה הנידחת הזאת? מי יבוא לשם? איך אפשר לבוא מכל העולם? מי שמע בכלל עליו כדי שהוא יבוא? ואז גם כן לבוא, זה לא כמו היום. יש כאלה שבמש לא יכולים היו לבוא, זה לבוא דרך מדבריות ולבוא דרך הים
כדי לבוא מארץ ישראל אז לאומן, זה היה מסירות נפש של סכנת מוות, שלא דבר על זמן הקומוניסטים של סכנת המוות, אבל לא משנה, גם אם כל פתוח אז, בזמן רבנו או אחריו גם, כמעט בלתי אפשרי, או מאוד מאוד מסירות נפש היה צריך, לפעמים זה היה לוקח כמה חודשים הלוך, וכמה חודשים חזור, רק לנסוע ולחזור לאומן, עם התנאים שהיה אז, עם אוניות מפרס, עם שערות בים, עם עגלות שוברות עצמות, בלי תנאים ממש, עם קור וחום וגשמים, ומי יכול לשרוד כזה? אז איך? והנה, איך אנחנו רואים, ברוך השם, אנחנו זוכים לראות בדורנו, איך שרבנו משהו אמר, מתקיים מול העיניים שלנו, באים מכל העולם, זה לא, צריך שיבואו כולם, כמו שסבא אמר, כן, כל העולם יבואו לאומן, זה התיקון, ככה סבא אמר, ויבואו, הוא גם אמר שיהיה קו מלוד לאומן, ובחינם. אז זה עוד לא יתרחש, אנחנו מחכים שזה יתרחש, אבל יבואו. איך, מה אמור? אנחנו נחיה ונראה. בעזרת השם, נראה איך זה יהיה. זה יהיה. עם המשיח, נראה, נחיה ונראה. אז לפני 100 ומשהו שנה, כשחסידי ברסלב מספרים כזה דבר, שיבואו לאומן מכל העולם. בכל ארץ ישראל הייתה תקופה שאולי היו איזה 10 חסידי ברסלב לפני 100 שנה. ואולי היה קצת יותר איזה תקופה של כמה עשרות. בטבריה למשל, לפני 100 שנה בערך, היו רק 2. רבי ישראל דבודסר ורבי ישראל קרדונר. אשר רבי ישראל קרדונר אחר כך שהוא נפטר, אז נשאר רק רבי ישראל דבודסר בכל טבריה אז. כמעט לא היה חסידי ברסלב. עכשיו חסידי ברסלב שאומרים, עוד יבוא יום שיבוא מכל העולם לרבי נחמן, לאומן. אפשר לעלות על הדעת כמה צוחקים על חסידי ברסלב, כמה צוחקים ומזלזלים בהם. כשכל הם, איך אומרים, היו מסודרים עם המוסדות שלהם והחסידויות שלהם והתנועות שלהם והקבוצות שלהם והקהילות שלהם. וחסידי ברסלב, הנטושים האלה, הבודדים האלה, אומרים שיום אחד יבואו מכל העולם לרבי נחמן ברסלב. איך סבא אמר שהייתה תקופה שהיו כאלה מחמירים, לא לישען על שולחן שיש שם את ליקוטי מוהר"ן, עד כדי ככה בעל דבר עשה מחלוקת על רבנו הקדוש. כמובן צריך לדעת שזה היה העצה של הבעל דבר, כמו שכתוב בספרי מעשיות, מעשה מזבוב ועכביש. אגב זבוב, ואהבתי זבוב מהמצלמה בדיוק נחת, ליד איפשהו המיקרופון כנראה שם. אז יצא בדיוק שהגיע זבוב. בכל אופן, אז מעשה מזבוב ועכביש, שם הרבנו מגלה שלפני שרדה הנשמה שלו לעולם הזה, וזה מזעזע לקרוא את הדברים האלה, בתוך סיפור מעשה הוא מגלה כזה סוד. שלפני שרדה הנשמה שלו לעולם, רץ הבעל דבר בשמיים וצעק לבורא העולם, ריבונו של עולם, שמע תפילתי, אם זה יבוא לעולם, מה לי לעשות עוד? ועל מה שב ברטני? זה לא יאומן כי סופר, הבעל דבר פחד שהנשמה של רבי נחמן תרד לעולם, כי אז כבר לא יהיה לו מה לעשות, ומה הוא נברא? הרי התפקיד שלו זה למנוע את עם ישראל מלהתקרב אל השם, וכל מה שהתפקיד הלא נעים שיש ליצרה לעשות, וזה תפקיד שהוא קיבל מבורא העולם. זה צריך לדעת, הוא מקיים את התפקיד שהשם נתן לו, וזה מבהיל שהיצרה ככה רוצה לקיים את רצון הבורא, אז אנחנו כל שכן צריכים לרצות לקיים את רצון הבורא. ורצון הבורא זה באמת שכן תתגלה מלכותו בוודאי. ויבנה המקדש בעזרת השם וכו' וכו', תהיה גאולה שלמה בכל אופן. על כל פנים, אמרו לו, לבעל דבר, ככה רבנו מספר, בתוך סיפור מעשה, בדרך אגב, כמעין תגלית כזאת, בתוך סיפור מעשה, שאמרו לו, לבעל דבר, ליצרה, שהנשמה של רבנו, זאת הנשמה צריכה לרד לעולם בוודאי, ואתה חשוב לך עצה. ובאמת הוא הלך, היצרה, חיפש עצה, וחזר עם איזה זקן אחד כפוף, ואז הוא אמר בדבר שהוא מצא עצה. וזאת העצה. הוא מצא מישהו שהיה לו איזה התקשרות עמו כבר, עם היצרה, ביניהם היה כבר איזה קשר משנים קדמוניות, כן? בין היצרה לאותו נשמה של זקן כפוף. והעצה הזאת הייתה המחלוקת הגדולה שעשה אותו בן אדם על רבנו הקדוש, רחמנא ליצלן. זה עשה נזק גדול, אבל הכל יתהפך לטובה, לא צריך לדאוג. יהיה טוב בעזרת השם, וכן צריך לדעת, זה חסידות ברסלב, אנחנו לא ממציאים פה שום דבר. כך מקובל בתוך חסידות ברסלב מזמן. מזמן רבנו, רבי נחמן מברסלב. רבי נתן גם כותב על זה בליקוטי הלכות, על הצורך של עם ישראל להתקרב ולהתקשר עם תורת הצדיק. יש את העניין הזה שהוא מסביר שם על רחל באה עם הצון, שרחל רומזת על התורה,
והצון רומסים על עם ישראל, שולחים עם התורה בגלות, אבל לא, לא, איך יעקב אבינו ראה שהיא לא באה עמו לקבר, ועוד לא הגיע הזמן בעצם להתקבץ עם הצון, כי עוד לא בא באמת זמן הגאולה, הוא ראה. רבי נתן ככה מסביר שעם ישראל מחיים את עצמם עם התורה, גם בגלות, עם חיה אותם, מרחל, אבל כל עוד לא מתחברים עם התורה של הצדיק, לא יוצאים מהגלות באמת. צריך להתחבר עם התורה של הצדיק. בינתיים אנחנו מחיים את עצמנו עם התורה בכלל, צריך להתחבר עם התורה של הצדיק, שזה באמת, זה כמו התורה של רבי שמעון בר יוחאי. יש את הזוהר, עד שלא התגלה, זה לא התגלה. אבל צריכים את הזוהר, בזוהר נצא מהגלות, כן? בזוהר דפקון מן גלותה. צריכים את הזוהר, זה תורת הצדיק רבי שמעון בר יוחאי. אבל באמת, כדי שבאמת זה יתקיים בשלמות וכבר נצא, זה יהיה, איך אומרים, או במוקדם או במאוחר, לפני ביאת המשיח, אחרי זה לא העניין, העניין להתחבר עם תורת הצדיק ונצא, ואז יהיה הזמן לצאת מהגלות. פעם שאלו את רבי נפתלי, הוא שמע את המגילת סתרים של רבנו, שמע את זה פה לפה, בלי ראשי תיבות ופרשנויות, כמו שזה. והוא שמר את זה בסוד. במגילת סתרים רבנו גילה שם בעצם, מתי תבוא הגאולה, איך זה יהיה? רבי נפתלי שמע את זה במפורש, לא באיזה צופן, שצריך לפענח אותו ולשער שזה אולי כך, אולי כך, או בוודאי כך, זה לא משנה. שאלו אותו, אולי תגיד לנו משהו, אתה קראת, תספר לנו משהו, אתה לא קראת, אתה שמעת, מה, איך תהיה הגאולה, מתי תבוא, תספר לנו משהו, אמר, אני לא יכול, אני אספר לכם, אבל אני אספר רק דבר אחד, שבזמן שהתקבל הספר של רבנו בעולם, שהיה מקובל הספר של רבנו בעולם, ליקוטי מוהר"ן, זה הספר של רבנו בגדול, יש עוד ספרים כמו ספרי מעשיות, אבל זה נקרא הספר של רבנו, ליקוטי מוהר"ן, אז יהיה אפשר לצפות באמת למשיח, בעזרת השם, שנזכה לזה כולנו, בעזרת השם. אני נזכר בעוד איזה קטע מנקוטי הלכות, קטע מאוד מאוד חזק. אולי אחר כך נחפש את המקורות כדי לכתוב על הסרטון. לא בטוח, לא חייבים, אבל זה קיים. בנקוטי הלכות מי שאגב יחפש, ימצא, בפרט היום עם האפשרויות חיפוש שיש, כן? מנועי חיפוש. רבי נתן שם אומר שהקליפת המלאק, היא הייתה רוצה להילחם עם הצדיק, אבל היא לא יכולה. הוא שבר אותה לגמרי בצורה שכזאת, היא לא יכולה בכלל להתמודד איתו. מי שנלחם בה בעולם הזה, חזק זה יהושע, כן? משה שולח את יהושע להילחם בעמלק. היא הייתה רוצה, היא לא יכולה. היא לא יכולה עליו, היא לא יכולה להתקרב אליו אפילו מרחוק. הדרך הנוראית שמספר שם רבי נתן, שבעצם זה סוג של מלחמת עמלק, זה שהעמלק, קליפת עמלק, מרוצה שהתפרסמו בעולם אפילו צדיקים, ושעם ישראל ילכו אחרי הצדיקים האלה. רק שלא ילכו אחרי הצדיק האמת, רבי נחמן מברסלב. היא מוכנה להכל, היא מוכנה גם בעצמה, הוא מסביר שם, לפרסם את הצדיקים האלה, והם צדיקים, זה צריך לדעת, הם אפילו צדיקים. והיא אפילו מרוצה שילכו אחריהם, והיא אפילו מוכנה לפרסם אותם, והיא משתתפת בפרסום שלהם אפילו, רק שלא יתקרבו לרבי נחמן מברסלב. זה מעשה נורא שצריך לגרום לבן אדם לחשוב מה קורה פה בעולם, גם בתקשורת וגם בפרסום שיש בעולם, גם בתחומי היהדות הקשרים. אבל אם ככה כתוב, וכך הסביר רבי נתן הקדוש והצדיק, לפני 200 שנה בערך, אז זה מעשה נורא מאוד מה שקורה בעולם הזה. ולא סתם קוראים לעולם הזה עולם השקר. כי שקר סתם, שהוא שקר גמור, כמו עבודה זרה ודברים כאלה, אז רואים, פח השפעה זה שקר. אבל כשהשקר מסתתר בלבושים של אמת, וצדקות אפילו, ובאמת כל המטרה היא רק להסתיר את האמת לאמיתה, את הצדיק האמת, זה מזעזע. מה עושים נגד זה? אני לא יודע כלום, אבל צריכים לפרסם את רבנו, זה מה שחשוב. זה מה שחשוב, בתמימות ובפשיטות, אין מה להילחם סתם באף אחד. הכל טוב אגב, כי הכל מלא נקודות טובות, כן? כל התורה והמצוות, כל דבר שקשור ביהדות זה טוב, וזה נקודה טובה. פשוט, יש איזה נקודת אמת לאמיתה. והאמת לאמיתה היא, בפרט עכשיו בדורנו, בפרט שאנחנו כבר כל כך הרבה זמן אחרי שנכתבו הדברים הנוראים האלה, והתגלו הסודות האלה, הגיע הזמן שניתן מאמץ
ונשקיע ברבנו, שעם ישראל יכירו את רבנו, אבל לא רק שיכירו אותו, ככה לפעמים, עוד איזה חסידות, עוד איזה דבר, שזה גם כן מצוין, שרבנו רצה שיכנסו הדברים שלו בעולם, ואפילו שלא יגידו שזה ממנו, רק שיכנס בעולם. וזה דברים שהוא אמר בעצמו. אבל עכשיו, אחרי גלות כזאת נוראית, אחרי שעם ישראל עבר מה שעבר בשנים הללו, בשנים האחרונות, ובפרט מאז השואה גם, בזמן השואה וכו', הגיע הזמן שאנחנו בעצמנו נרחם על עצמנו ונדבר רק מזה. להכניס את הדת של רבנו בעולם. להכניס את רבנו בעולם. כל אחד צריך לעשות מה שהוא יודע, מה שהוא יכול. מה שהוא יודע, מה שהוא יכול. לא מצפה ממך שתעשה יותר ממה שאתה יודע, ותעשה דמיונות ואשליות לבן האדם, או לעצמך, או שתעשה יותר ממה שאתה יכול. ובאמת יכול להיות שאתה לא יכול הרבה, אבל אתה יכול משהו. משהו אתה יכול. שהשם מאיר לכל אחד מה הוא יכול לעשות בעזרת השם יתברך. יש עוד הרבה מה לדבר. אני יודע שאני בטח פספסתי איזה דברים ולא אמרתי איזה כמה דברים, אבל אתה יודעים מה, זה גם כן חשוב לא אמר את מה שאני אמרתי. הגיע הזמן להגיד את זה לפחות בערוץ הזה. וכולם יפים וכולם טובים וכולם נבונים, ועם ישראל עם קדוש, ברוך הוא ברוך שמו, אשרנו. אבל עיקר רחמנות עכשיו זה לגלות לעם ישראל את רבנו הקדוש בעזרת השם יתברך. אנחנו כבר רוצים שהגאולה תבוא, זו רחמנות נוראית. כמה עם ישראל עוד יכול לסבול ולחפש פתרונות? פתרונות אצל פוליטיקאים כאלה, פוליטיקאים כאלה, מלחמות, די. לא בשביל זה באנו לעולם. אנחנו רוצים להכיר את הבורא, יש לנו מה לעשות פה, חבל על הזמן, הזמן עובר, הזמן טס. יש לנו צדיק כזה, שהוא אמר שאין מדרגה שהוא לא יכול להביא אותנו אליה. אין דבר כזה. יש איזה שיחות עצומות, עוד בשיחות רן קצת יותר בפירוט. אבל המשך יבוא בעזרת השם, אולי בשיחה אחרת. זה טוב שהתחלנו עם זה כאן. כך, בעזרת השם, השם ייתן לנו כוחות לעשות עוד. אשרנו מה טוב חלקנו, וישארו עם רבנו. נא נח נחמן נחמן מאומן. כל הישועות. ככה גילו לנו הצדיקים, ככה גילה לנו רבי ישראל דוד עשר, וגילה לנו שכל הגאולה תלויה בלימוד הספרים שלך, זה יביא את הגאולה. אתה הוא ראש בני ישראל, אתה רבי נחמן בן ברסלב, אתה הוא רבי נחמן בן וגה, שלא נחליף ולא נמיר אותך חס ושלום, כמו שאמר לנו רבי ישראל דוד עשר, להבין. כתב את זה בי בהנחל, רבנו הקדוש רבי נחמן מברסלב, אנחנו לא נחליף אותך ולא נמיר אותך חס ושלום באף אחד לעולם ועד. אתה הוא שלא היה כמוך ולא יהיה כמוך, כמו שהודעת לנו שאתה יכול לעשות אותנו כמוך ממש, אבל לא היה כמוך ולא יהיה כמוך, כי כך גם אתה אמרת שלא יהיה כמוך. אתה הוא מקור הקדושה, אתה הוא מקור האמונה, ככה הודיע לנו בספר הקדוש העלים לתרופה רבי נתן.